שכונה יהודית בלב חברון, האמת של בן גביר יוצאת החוצה. אני אקח אותך 30 שנה קדימה מהיום שבה אתה מכין את התוכנית הזאת שלך. הם כבר יהיו פה אולי 5 מיליון. לא. 4 מיליון. לא, יהיו שינויים דמוגרפיים כאן. איך? יהיו שינויים, אנחנו נכניס לכאן יותר יהודים. אין, כמה יהודים? איפה אתה יהודים? מה זאת אומרת? כמה יהודים עוד אפשר להביא? אני לא עושה הנחות לעצמי. נצטרך להקים כאן משרד לעידוד הגירה. לא אומר של כולם, לא אומר של כל מי ש... לא אומר של כל מי שכאן מסתובב ברחוב, אין לי בעיה איתו. מי יקבל אותם? אבל אלה, רגע שנייה, יש מלא מקומות שמחפשים באירופה ידיים עובדות. אפשר לעשות את זה אפילו בהסכמים. נביא אותם לאירופה? מי שלא נאמן, מי ששונא, מי שאותו, אני עוד אותו להגיע. אתה עושה מבחני נאמנות, ועדות של נאמנות, מה אתה עושה את זה? למה צריך? שני מיליון אנשים? למה צריך? מי שזרק אבנים, אני יודע שהוא לא נאמן. מי שזרק בקבוק תבערה, אני יודע שהוא לא נאמן. באותו רגע? לא צריך שום מבחן. אפן אחד, גירוש.